במלחמת יום הכיפורים, בטנקים היו אנשים שהתעדו, סליחה, אני לא רוצה לבאס אתכם, היו חיילים שנמסו, טילים נגד טנקים שהיו מתפוצץ, טנק מתפוצץ, בתוך הטנק טיל, נמסים אנשים, לא מצאו אותם, חוץ מדיסקיות לא מצאו כלום. קצת שיניים, קצת זה, קצת זה. 800 אגונות, אף רב בעולם לא הצליח להתיר אותם. ברב מרן רבנו עובדיה יוסף היה בוכה וכותב, בוכה וכותב. הוא היה צריך לעבור צנתור. הרופאים, צנתור, הלב שלו היה בעייתי. היה לו לב גדול אבל. ובזה הוא חי עד גיל 93. עם כל הבעיות בלב שהיו לו, והסוכרת שהייתה לו, וכל המחלות רקע שהיו לו, הוא האריך ימים ה-93, בזכות עם ישראל, כי הוא היה מנהיג. הרב עובדיה זה לא הגאונות שלו, יש הרבה גאונים בעולם. יושבים בחדר שלהם. יושבים בחדר שלהם, הכל עובר מסביב, מסביב, בלגן, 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 הוא יושב ולומד. אחי, צאת הניתם. אתם יודעים מה זה להתיר אגונה? מי שלא תלמיד חכם, הוא לא מבין איזה כתפיים צריך בשביל זה. עכשיו שתבינו, אתה מוציא פסק הלכה. כל הרבנים בעולם יתקפו אותו עכשיו. יתקפו אותו. איך התארת? איך התארת? לא מפחד. הוא היה צריך לעבור צנתור, סיפר את זה הבן שלו, רבי דוד, שהשם ישמרהו וחיהו, הרב דוד יוסף, הגאון הרב דוד יוסף. אהובי, אהוב ליבי אני קורא לו, באמת. והוא הצדיק הזה סיפר שאבא שלו היה צריך לעבור צנתור. אמרו לו יום שלישי על צנתור, הוא מרים טלפון לרבי דוד, אומר לו תביא, בקש מהרופא שאני צנתורי ביום חמישי. אמר לו אבא למה? זה דחוף, צריך לעבור צנתור דחוף. יש לי להתיר אגונה. יש אגונה שאני כותב לה את הפסק הלכה. עכשיו, מה זה אישה אגונה? אישה אגונה שבעלה נעלם. שלא תדעו מצרות. יש אנשים בעולם התחתון, גם מקרים מאוד קשים. בן אדם נעלם. הוא היה מסובך בעולם התחתון, מצאו את האוטו שלו, את הטלפון שלו, את המפתחות שלו, אין בן אדם. אין בן אדם. אשתו לא יכולה להתחתן עם אף בן אדם בעולם. בת 30, בת 25. היא לא יכולה להתחתן, נקראת אגונה. בלשון הגמרא, היא נקראת אגונה. היא לא יכולה להתחתן עם אף בן אדם. אתם יודעים מה זה לחיות מגיל 30 עד גיל 70, עד 80, עד 90? היא לא יכולה בלי גבר, היא צריכה גבר שיגדל את הילדים, מישהו לחיות איתו, כי לא טוב להיות האדם לבדו. להתיר אגונה כזו צריך כתפיים ככה רחבות. צריך אומץ הלכתי, צריך להיות מנהיג. אחים יקרים, הוא אמר, אני לא רוצה לעבור צנתור, אולי יקרה משהו בצנתור. יושבת אישה בבית אלמנה ומחכה להיתר של הרב עובדיה, שהרב עובדיה יכתוב לה, הרי את מותרת לכל אדם, שיהיה מותר לו להתחתן. שבשתיים בלילה הוא היה גומר לכתוב תשובה על אגונה, הוא היה מרים לטלפון בשתיים בלילה. מהיר אותה, אומר לה, גברת, את יכולה להתחתן. אומרים לו, תקשר בבוקר, לא, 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 עד הבוקר היא תהיה עצובה. אני אתקשר אליה, בשתיים בלילה אני אעיר אותה, שהיא תלך לישון ותישן שמחה ומאושרת, שאני יכול להושיע אותה מהמקום שהיא נמצאת. זה נקרא מנהיג.